מעצב בית של 2 קומות, והולך להיות כיף, אז תישארו עד הסוף. אז את תעצבי את הכניסה. אני אעצב את הסלון. אוקיי, לא, אני אעצב את המטבח, אתה תעצב את הסלון, תביא את הטלפון. אוקיי, מפה. זה הסלון פה, כן. ואת החצר נעצב כולנו ביחד. יאללה, אז נתחיל מנויה. אוקיי, אז אני הולכת לעשות כאן בכניסה כאלה מדפים. אתם יודעים? הנה, כזה, יחד עם כזה, וזה ממש עולה חמוד, אז כזה אפשר לשים פה דברים, ואת הרצפה אני אשים בצבע כזה, ואת הקיר כזה. לא, אבל לא כזה. קיר אני אשים בעצם אני שמה כזה קיר וכזה רצפה כזה סגנונית יפה כזה. אוקיי, אבל אנחנו עוברים. אוקיי, אז עכשיו תורי להציב את המטבח שלי, ויאללה בוא נתחיל. אני שמה את זה כאן, ואז כזה כאן אני שמה בשולחן אוכל, לא, פה. בעצם אני אשים את זה כאן, ופה, וזה כאן. ככה. או שלא יודעת, זה אני אביא 2 פשוט, אחד ככה, ואחד ככה. ככה טוב. אוקיי, אז עליו אני שם כאלה דברים, ואז אני שם מיותר. ככה. עם שולחן וכיסאות. בסדר, שיטה. נראה לי את הפינת אוכל אני אשים כאן. כן, וכזה ככה. יופי, יופי ככה. אז נראה לי שככה זה טוב, פשוט. ובוא נעבור לארי. אוקיי, אז עכשיו תורי, ואני הולך לעשות כאן סלון מושלם. טוב, הנה. שמתי צבע. רגע, אמא לא צבע את המטבח, אני אחזיר אליה. אמא לא צבע את המטבח, אוי צודק, אוקיי, בעיה שכחתי כמעט. אז יחד נעשה כאן הכניסה. ככה, אוקיי, יאללה, אני תמשיך. טוב, אז אני שם ככה, כאן, ואז אני גם מוסיף כזה.
איזה שולחן יפה כזה שיכול ממש להתאים, ואני אוסיף כזה כוס יפה כזה בוורוד כזה ועוד כוס ומאחורי הספה אני רוצה לשים גם מדף כזה יפה. גם עכשיו תבינו מה הכוונה מדף, כי הוא לא כזה ככה ואז ככה, ואז עליו יושבת טלוויזיה. ככה יפה. טוב, ואפשר להוסיף פה ארון כזה שאפשר לשים בו דבר. טוב, זהו. אמא ונויה, אתם באות? כן. ושכחנו להגיד שאנחנו הולכים לעבור גם לגור בבית הזה. קח את הטלפון. עכשיו אנחנו הולכים לעצב כאן את החצר לכלבים. לא צבעת את הקיר. אוי. יאללה, בוא נעצב פה לכלבים שלנו. או שכן, כאן לא תשחקו. אני חושבת שאפשר לשים כאן כזה ארגז ממש חמוד. ושאלה איפה אולי זה מה שיש לנו את ארגז? כן. הנה, ראינו את הארגז. אנחנו יכולים לשים להם כזה צעצועים חמודים שלהם. הנה. יופי, ונשים להם. ואנחנו נביא גם עוד מעט עוד צעצועים. בינתיים ככה. יחד. הנה. זה חטיף מאוד. יופי. אוקיי, זה לא. אוכל לא צריך לשים להם כאן, אוכל יהיה בתוך הבית. נראה לי שככה זה מספיק, כאילו מה עוד אפשר לשים כאן? לדחוף להם בבית איזה כמה מיטות. בסדר. וכאן אפשר ליצור. יפה, אוקיי, עולים לקומה השנייה. יאללה בואו. למה זה עדיין? אוקיי, זה יאללה, עולים לקומה. אוקיי, אז עלינו לקומה, ועכשיו מה זה? טוב, לא משנה. אנחנו מכינים כל אחד חדר. אני את החדר הזה. בואו תראו. אתה כאן, זה החדר שלך ושל נויה. כאן זה החדר של הכלבים. אוקיי. אז עכשיו נתחיל הפעם ממני, יאללה.
ואני הולכת לשים כאן מיטה כזאתי, ככה. תראו איזה מילונות יפים, אבל עם מילון כזה, מילון שכך מילון ורודים, וזה לבן. אז אני אשים ככה שתי מילונות לבנים כאן. לידן ארון בגדים. כאן חידת טיפור יחד עם כיסא כזה. ושידה. וכמובן שאני לא שופכת תמונות. ממש אוהבת תמונות. ככה זה יכול לשבת ממש יפה. ויאללה, עוברים לארי. רגע, טלפון שלי, ויאללה, ארי תורך. אוקיי. אז עכשיו אני עושה את החדר, אני שם כאן מיטה כזאתי, ואז פה ארון כזה אפשר לשים כאן וילון, אני אשים וילון אחד ועוד וילון אחד, זה מה שאני אוהב, כזה אחד לה ואחד לי, היא אוהבת ורוד ולבן, ואני אוהב פשוט כחול. ככה. לא, אני לא אוהב כזה וילונים, אני לא אוהב וילון. אני זורק את הוילון, ואני אשים כאן שטיח כזה, ועוד שטיח כזה, ואז אני שם פשוט אני צובע את הרצפה, את הרצפה ורוי, כזה, לא, את הרצפה בירוק, ואת הקיר ככה. אני יודע שזה שילוב צבעים מכוער, אבל אני מנסה לעשות צבעים ששתינו אוהבים. אוקיי. ופה נשים לנו שולחן עם שתי כיסאות לשחק. ככה. כיסא. ועוד כיסא. ושולחן. וכאן אני אשים תמונה שאני אוהבת ותמונה שאני אוהבת. הנה. תמונה לה ותמונה לא, כאילו תמונה כאן שלה ותמונה כאן שלי. אוקיי. זהו, ואני אוסיף רק שידה כזאת גדולה. והחדר שלנו מוכן. אוקיי. עכשיו החדר, עכשיו טוב לי, החדר של הכלבים. וככה יש לנו 4 כלבים, אז אני שמה כאן 1, 2, 3, 4 מיטות עם שטיח כזה חמוד, ואפשר גם לשים זהו, אני לא יודעת מה עוד אפשר לשים להם פה בחוץ.
בחוץ, כזה, ואז לשים להם פה את האוכל שלהם. אוכל, איפה האוכל? רגע, אני מחפשת את האוכל שלהם. הנה. אוי. זהו. וככה זה שלהם. אוקיי. אומייגד, איזה חדר יפה. טוב. אמא, מה עכשיו? אוקיי, אז עכשיו אתם באים איתי פה. כאן. כאן אני. בשירותים, ואיפה עוד אפשר? אין עוד מקום, אז אתה תהיה איתי או איתה? מה אתה אמרתי? עם אחותי, הטלפון שלך. ייי, אנחנו ביחד. טוב, יאללה, תתחילו אתם קודם. אבל אין פה כל כך מה לעשות, רק אני אצבע את הרצפה, כאילו תכיר ואתה את הרצפה. אוקיי. יופי. אולי נוסיף ספסל בתוך המעלית שלא נצטרך כל הזמן או לא כזה, שלא נצטרך כל הזמן פשוט לא לעמוד. ננסה לעשות פה ספסל. אפשר לנסות, אבל רגע, בוא נראה מה בכלל יכול לבנות כאן ספסל. לא נראה לי שיש לנו ספסל. לא צריך. טוב, לא צריך. יאללה. אמא תורך. יאללה. בשירותים אפשר לשים כאן כאילו מקלחת. אז כאן שירותים. פשוט פה. יחדים. וכיור. ונצפת ככה. עם הכיור ככה. או שפשוט נשאיר ככה. אוקיי. ככה? לא, צריך ככה, כי על פרקט אסור מים. אז אני כבר אשים, אני אשים ככה. סבבי. ואז פשוט אפשר, לא יודעת מה עוד אפשר להוסיף. צריך להוסיף ככה. בוא נשים את זה פה. וככה כזה. כזה. שאפשר לשים לפני שפות שיניים וכאלה. אוקיי. זהו. סיימנו ואנחנו הולכים עכשיו להביא את הדברים מהבית הקודם. בשביל להתחיל לגור כאן, אז תחכו לחלק הבא אם אתם רוצים לראות את כל הבית יחד עם הדברים, כאילו עם הכלבים וכל הצעצועים והדברים, וכל הבגדים והדברים שלנו. אז ביי, מקווה שנהנתם. תעקבו לסרטון הבא.